זו גישה נכונה, לבוא בחולצת קיץ, זאת אומרת, ובצדק, בצדק, זה בלון חמצן, אנחנו כולנו מסודרים. מה צריך איזה מדחס אוויר, זה... עכשיו, טוב. בשורש... אני צריך... התכוונתי ההפך. טוב. בשיעור שעבר עסקנו בקצרה, התחלנו לעסוק בקצרה, אנחנו נסיים את הנושא הזה היום. במנזרים, מנזרים והעיר. אגב, אני נכנסתי לראות איך נראה השיעור הזה ביוטיוב. אני לא יודע, זה נורא הצחיק אותי, זאת אומרת... אבל זהו. אז תדעו לכם, לא חייבים לבוא לשיעורים, יכולים... יוטיוב, יוטיוב המלך. מה? השיעורים כולם, עכשיו התחילו גם החיקויים שלי. סתם. זה... מה? טוב. אז בשיעור הקודם עסקנו קצת בעניין של נזירות. נתתי איזה מבוא קצרצר, אלוהים יסלח לי על האלוהים אם זה נזירים, אז זה השילוש הקדוש יסלח לי על ה... על הקיצור ועל הריצה המהירה, אבל בעיקרון אני רציתי לציין כמה נקודות עיקריות שאני אחזור עליהן עכשיו. ראשית, הנזירות במקורה, במוצאה, היא יצירה מזרחית. דיברנו על אנטוניוס הקדוש באזור אלכסנדריה. מה שישר עשה לי חשק, ואולי נצליח להגשים את זה, אם הביטחון כאן ירשה לנו לעשות סיור באלכסנדריה וקהיר בשנה הבאה, אבל זה הביטחון, זה מאבק, מאבק מר ונמהר. עשה לי חשק על המנזרים האלה של המדבר המערבי ליד אלכסנדריה, קומות יפים מאוד. שם הנזירות נולדה באזור שלנו, במזרח, במצרים, בארץ ישראל, בסוריה. בקפדוקיה, באזורי המזרח, ומלכתחילה היא הייתה תופעה אנטי-עירונית, תופעה אנטי-ממסדית, תופעה של אנשים שרצו להשתחרר מהכבלים של החברה, מהטיפול במשפחה, פרנסה, הן מחויבות של החברה, אבל ללכת ולהגיע לאיזשהו איחוד בלתי אמצעי עם האלוהים. בהכרח, זאת הייתה תופעה שמשכה אליה אלמנטים אנטי-סוציאליים, א-סוציאליים, שחיפשו את השונה המיוחד, ולא נכנסתי לדברים האלה, אבל זה בכלל, בהחלט תופעות תופעות של אנשים ש... אני יודע, אנשים שחיו כל חייהם על עמוד, שהתגלגלו בחוויות, אנשים שלקחו על עצמם כל מיני ריגורוזיות דתית מיוחדת. דיברתי על זה גם שנעשו ניסיונות אחרי הדור של אנטוניוס ופרקומיוס
במאה הרביעית והחמישית, ניסיונות לתעל את הקבוצות האלה, למשטר אותם, להכניס אותם לתוך עולמות שבהם יש סדר יום, שתהיה עבודה, שאנשים יגיעו לתפילה מקובצת לפחות למיסה של ימי ראשון, אבל התופעה מתחילה כתופעה לא עירונית. יש לנו מעט מאוד מנזרים בשלבים הראשונים, מנזרים שנמצאים בתוך אחרי הערים. הנזירות יוצאת החוצה. לאט לאט היא נכנסת העירה, אבל בעצם עד למאות ה-11 וה-12 המנזרים הם תופעה לא עירונית בעיקר, בוודאי שלא באירופה, שבה הערים דוחות וקטנות במהלך ימי הביניים המוקדמים. דיברתי קצת על המעבר של הנזירות מהמזרח למערב. שמה לנזירות, הנזירות הייתה אפילו יותר, הנזירות הייתה יותר ממושטרת. הנזירות הייתה יותר ממושטרת ממה שהיא במזרח. הזכרנו את בנדיקטוס מנורסיה שחיבר תקנון מאוד מאוד מפורט שמכניס את הנזירים לסדר יום מאוד מאוד ממושטר. מתי קמים, כמה שעות עובדים, מתי מתפללים, מה אוכלים, איך ישנים, כמה אנשים ישנים, איזה ציוד. זה ממש נראה כמו פקודות מטכ"ל לטירון. וראינו איך שהנזירות, בעיקר הנזירות המערבית, לא ראינו אבל הזכרנו, שהנזירות המערבית הופכת בעצם לכלי שרת, בגלל שהיא מגייסת אנשים שמחפשים אתגרים אישיים ונפשיים, היא הופכת להיות לכלי בשלושה תחומים עיקריים שמעניינים את הכנסייה. דיברנו על שמירת הזיכרון, על העתקת הספרים. אין זיכרון קולקטיבי בלי כתיבה. מי שהופקדו על השמירה של הספרים, העתקה שלהם, השמדה של ספרים שלא נראו לכנסייה מסיבות כאלה ואחרות, זה היו הנזירים. מי שרוצה להרחיב קצת ברומן מתח מעניין, זה שם הוורד של אומברטו אקו, שזה סביב העניין הזה וסביב כמה עניינים שאנחנו נדבר עליהם היום בהמשך היום, בהמשך הדברים. אז אחד, זה הטיול של האנשים שיודעים קורא טוב לסקריפטוריה, למקומות שבהם יושבים אנשים ומעתיקים. הדבר השני, זה העיבוד של האדמה. והדבר השלישי זה המיסיון. מיסיון. ההפצה של הנצרות בקרב העמים הפגנים, שרובם לא היו נוחים במיוחד לקבל את המיסיונרים שביקשו להפיץ את בשורת הנצרות. זה בלשון המעטה, בלשון יותר גסה, הם הרגו אותם במקרה הטוב, אכלו אותם במקרה הרע, זאת אומרת בכל מיני מקומות. המיסיונרים זאת הייתה פעילות קשה, מתמשכת, לא מתגמלת, מיועדת לאנשים שמאוד מאוד דבקים באמונתם, שמוכנים לחיות מרחק גדול ממישהו שדובר את שפתם או מתנהג בהתאם. אבל הנזירות עד הנזירות הבנדיקטינית, הנזירות הבנדיקטינית הייתה עדיין נזירות חוץ עירונית. עכשיו אני עוזב את המזרח, שבו היו תופעות שונות ומשונות, וחוזר לערי המערב לאירופה. התחייה העירונית, המאות העשירית וה-11, התחייה האירופית, משנה גם את אופי הנזירות ואת היחס לנזירות, גם בתוך הפרמטרים של הנזירות הקודמת, אבל גם יוצרת סוגים חדשים של נזירות.
כאמור, אני הזכרתי בשיעורים, באחד מהשיעורים הקודמים, את המנזר. את המנזר של קלוני, לא, זה אין כאן את התמונה, אני תכף מתייחס לזה, את המנזר של קלוני, שהיה המנזר ראשון שהוא נוסד במאה העשירית, המנזר הראשון שבעצם קבע שאף אחד לא יוכל להשתלט על הכנסייה ולהפך להיות ראש המנזר, הנזירים עצמם או האפיפיור יוכלו לקבוע מי שיעמוד בראש המנזר. זה היה במאה העשירית, בראשית המאה העשירית 911, וזה סימן התייחסות אחרת למנזרים. כי צריך לחשוב על זה משני הכיוונים. מצד אחד, המנזרים שומרים על אדמות הכנסייה. מצד שני, מי שעומד בראש מנזר גדול, נניח סן ז'רמן דה פרה ליד פריז, מנזר גדול, יש לו כמויות עצומות של אדמות בקנה מידה, שכמעט לאף שליט חילוני אין בסביבה. אם מישהו מצליח לשים את היד שלו על להיות ראש המנזר, הוא בעצם מנהל ביזנס עצום. יש כאן מתכונת לשחיתות. ברור שהיו אנשים שלטשו עין למשרות האלה. כל מיני תקיפים פוליטיים, מינויים פוליטיים, אנשים אצילים שרצו לזכות במשרות האלה, כמו שהיו אנשים בתוך הכנסייה שרצו להיות ראשי מנזרים מהסוג הזה. הקביעה שהייתה בקלוני שרק הנזירים עצמם ורק האפיפיור יקבעו מי יעמוד בראש המנזרים של קלוני, בעצם הוציאה החוצה את כל הכוחות הפוליטיים החיצוניים שניסו להיכנס פנימה. ברור שזה לא דבר שהתקבל בקלות, והיו אנשים שניסו בכל זאת להשיג את ההחלטות, אבל המנזרים של קלוני הלכו והתחזקו בעניין הזה, הלכו ויצרו לעצמם הגנות. ראשי המסדר של קלוני היו אנשים חזקים שנאבקו על העצמאות של המסדר שלהם, עד שבסופו של דבר, כשאנחנו מגיעים למאה לשלי המאה ה-11, מהמחצית השנייה של המאה ה-11 ואילך, וזה לא מקרה שבאותה תקופה אירופה עולה והמזרח יורד במידה מסוימת, עד שאנחנו מגיעים לבן אדם הזה שאת התמונה רואים מאחורי גבי, בישוף ששמו, בישוף יליד טוסקנה בשם הילדברנד, אני מצטער על השם, זה לא אני בחרתי לאותו כשהוא נולד, בן אדם בשם הילדברנד שידוע יותר בשם האפיפיורי שלו גריגוריוס השביעי. גריגוריוס השביעי בעודו בישוף, בעודו קרדינל, הוא קבע שמי שיבחר את האפיפיור, הוא נאבק מאוד על העניין הזה, וקבע שמי שיבחר את האפיפיור זה רק חבר הבישופים הבכירים, החשמנים, הקרדינלים, ואפיפיור אחד נבחר בדרך זאת, והוא היה אפיפיור השני. כשגריגוריוס נבחר בשנת 1073, הוא עצמו חניך קלוני, היה איש מנזר קלוני, היה קלוניאקי. בן אדם בעל שיגעון גדלות לא מבוטל, שעשה מהפכה בכנסייה. המהפכה הזאת היו לה שתי פנים. האחת, הוא קבע, או בזמנו נקבע, שלא יוכל בן אדם להיות כומר בכנסייה הקתולית, אלא אם כן הוא נזיר. נזיר, כלומר, אין לו חיים סקולריים, אין לו משפחה, אין לו ביזנס, הוא איש מנזר לחלוטין. זה לא דבר שיתקבל בקלות. אני אתן לכם למשל דוגמה. בכל אחת הקתדרלות, בכל אחת מן הערים, היו בניינים כבר לא מבוטלים במאה ה-11. היה צריך לטפל בהם, להחליף את השמן בנרות, לנקות אותם, לרובן היה רכוש, היה צריך לטפל ברכוש הקרקעי. כל מי שעשו את זה,
היו אנשים שנקראו, היה להם הכינוי של כולם ביחד, הים. קנונים, בלטינית קנוני צ'י, שהם היו אחראים לטפל בכנסיות. הם לא היו נזירים, לרובם כדי שהם יטפלו, הם היו מקבלים סוג של מזכורת, אבל לא מזכורת בכסף, היו נותנים להם איזה קיוסק ליד הכנסייה, איזה חנות מזכרות, או איזה חצי מאפייה, או איזשהו משהו מהרכוש של הכנסייה, והם היו עובדים בבוקר בקיוסק, ואחרי צהריים מנקים את הכנסייה, או מחליפים את השמן, או דואגים להנהלת חשבונות. אתם מבינים את הפרינציפ הזה? זה לא משנה, לדבר הזה היו קראו בשם פרבנדה. היו מקבלים פרבנדה, היו מקבלים איזשהו מקור הכנסה, והם עבדו חצי משרה בעסק שלהם וחצי משרה בקתדרלה של העיר. בא גרגוריוס השביעי ואומר, אין דבר כזה. מי שרוצה לעבוד בכנסייה חייב לוותר על כל ה... הוא זרק אותם מהביזנס שלהם, והכריח אותם לעבור לגור במנזר בתוך הקתדרלה. מה? מה זה את האנשים האלה שעבדו בחוץ. היו אנשים שעבדו פארט-טיים. הם קראו להם קנונים. הם היו עובדים בכנסייה, אבל הם היו פרנסים בחוץ. היה להם קיוסק, היה להם מקולת, היה להם, לא יודעים מה, עסק קטן. משהו ששייך לכנסייה, שמישהו תרם למנזר. הוא הכריח את כולם לבוא ולגור עכשיו זה לא עבר בקלות. לא לצלכם שבאים, אני יודע מה, לעובדים של חברת חשמל ואומר להם, עכשיו אתם גמרנו. עזבו את כל השטויות שלכם, משפחה, ילדים, עסק וזה, אתם הופכים למנזר אחרת, אתם מאבדים את מקור פרנסתכם. ככה זה היה פחות או יותר. ונשפך דם, זה לא עבר בקלות. היו מרידות של קנונים. אבל לאט לאט, בעצם גרגוריוס השביעי גורם לנזירות להשתלט על הכנסייה הקתולית. כל ההנהגה של הכנסייה הקתולית מהמאה ה-11 ואילך, היא הנהגה של נזירים. ברור שמרגע זה ואילך, הנזירים נכנסים העירה, או נכנסים לכל מקום שבו מתקבלות ההחלטות. הנזירות משתלטת על הכנסייה הקתולית במאה ה-11. זה לא נכון בכל כנסייה. תבואו לכנסיית הקבר, תתפסו שם, תבואו ותשאלו איפה הכומר האחראי היווני, תפסו איזה ילד, הוא אומר רק שנייה, אני רצתי כל לאבא. לכמרים בכנסיות, כמרים לפחות בדרגות הנמוכות, בכנסיות היוונית, הארמנית, הסורית, מותר להתחתן, להקים משפחה, להוליד ילדים, לחיות ב... הם לא חייבים לחיות בצורה נזירית כל ימיהם. אז זה דבר אחד. שגרגוריוס השביעי הזה עושה. ודבר שני שהוא עושה, שהוא לא פחות דרמטי, הוא נאבק על עצמאות מוחלטת של הכנסייה הקתולית. זה סיפור ארוך, לא ניכנס לזה, מכניסים כל מיני המצאות וזיופים כמו מתנת קונסטנטין לכנסייה, זה לא כל כך חשוב. הוא קובע, הוא מנסח בעצמו את הכללים. אף אחד לא יכול לשפוט את האפיפיור. הכנסייה הרומית הוא קובע לא טעתה מעולם ולא תטעה לעולם עד קץ הימים. רק לאפיפיור יש זכות להדיח בישופים או להחזיר בישופים. רק הוא יכול לחוקק חוקים חדשים, להקים בישופיות או לפצל קיימות. רק הוא יכול להעביר בישופים מקס אחד למשנהו. רק לא יש זכות לסמל קיסרי. הוא יכול להדיח קיסרים. הוא יכול לפתור אנשים משבועתם. כל הנסיכים חייבים לנשק את רגליו. גם אפיפיור שמונה בטעות אינו טועה. עוד שנייה אחת אני... כמובן שהגישה האימפריאלית הזאת, שבמהלכה הוא גם התערב בסכסוכים על השלטון, כמו בכיבוש של אנגליה על ידי הנורמנים, הוא אישר לנורמנים את הזכות שלהם לכבוש את אנגליה,
ברור שהאימפריאליזם האפיפיורי הזה לא עבר בשתיקה, לא עבר בשתיקה, וגרם לסכסוך ארוך, ממושך ומפורסם מעין כמוהו בינו לבין הקיסר הגרמני הנרי הרביעי, שבשלב מסוים נאלץ לחלות את פני האפיפיור בהליכה למקום שנקרא קנוסה, לטירה של קנוסה, זה המקום הזה, בצפון איטליה, בשלג, יחף, בקור. ומצד שני, גרם לו, לאפיפיור, להשתלט על רומא, לגרש ממנה את האפיפיור, את גרגוריוס השביעי, שבעצם בילה את סוף ימיו מחוץ לרומא, כשברומא שולט אנטי אפיפיור שמינה הקיסר הגרמני. אני לא אכנס לכל ההיסטוריה של ימי הביניים, עוד שנייה אחת אני אענה לך, אני לא שכחתי. אני לא אכנס לכל ההיסטוריה של ימי הביניים, זה עסק מסובך, וגם יש לי רעיונות על ממה זה נבע. אבל, החל מזמנו של גרגוריוס השביעי, שני הדברים שחשובים לנו, זה אחד, הנזירות משתלטת על הכנסייה, או שלושת הדברים החשובים, הכנסייה נכנסת העירה, ונפתח סכסוך שנמשך במשך 250 שנה, בין האפיפיורות לבין הקיסר הגרמני, על ההגמוניה בעולם המערבי. והסכסוך הזה הוא מלחמת עולם בין שתי מעצמות. גרגוריוס בעצם יוצר מעצמה דתית, הקיסר הגרמני הוא מעצמה חולנית, וביניהם יש מאבק שמגיע לכל עיר נידחת בתוסקנה. בשלב מסוים, כל עיר צריכה להחליט אם היא פרו-גרמנית או פרו-אפיפיורית. הפרו-גרמנים נקראים באופן כללי בשם גיבלינים, זה משתנה כמו כל מלחמות עולם הסוג הזה, והפרו-אפיפיורים נקראים גלפים. יש ערים גלפיות, ערים פרו-אפיפיוריות, יש ערים גיבליניות, פרו-קיסר. הן נלחמות אחת בשנייה. למישהו פודסטה שנולד בעיר גלפית, הוא לא יכול לקבל משרה בעיר גיבלינית, וההפך. לפעמים השלטון מתחלף. מהפכה גיבלינית זורקת את הגלפים משלטון באותה עיר. מה שקורה אז, זורקים את כל הגלפים מהעיר, או את כל הגיבלינים, תלוי מה שקורה. לפעמים זה אפילו לא גלפים וגיבלינים, זה קצת יותר גלפים או קצת פחות גלפים. יש לנו שתי מפלגות גדולות. מפלגה אנטי פרו גרמנית ומפלגה פרו אפיפיורית. הניואנסים האלה זה סמינר שנתי, וחבל לכם מי שלא רוצה להתמחות בזה, אל תיכנסו לזה, כי מה שאני אומר עכשיו הוא מאוד מועיל, הוא כמובן כמו כל דבר מועיל הוא לא נכון. כי יש גלפים שהם אנטי-אפיפיורים בסוף, יש כל מיני פטנטים. בגדול, מה שאני אומר, הוא מאוד מאוד מועיל לעניין הזה. בבקשה. לא, לא, זה בסמסטר הבא, זה עוד רחוק. לותר זה עוד רחוק לנו, גלפים וגיבלינים. כן, בבקשה. זה שייך לאביניון? מה? אביניון גם כן קשור לסיפור הזה, ועוד אנחנו אולי נגיע לזה בהמשך. אבל בואו, יש בזה משהו. זה לא נכון. בכל אופן, החל מן המאה ה-11 והמאה ה-12, הולכים המנזרים ומתרבים, הולכים המנזרים ומתרבים, ויש כמה סוגים. אני כתבתי כאן הרבה יותר מדי, יותר ממה שאני רוצה להגיד. סוג אחד של מנזר זה ציסטרציאנים. רק ללמוד את השם בעל פה, זה כבר שובר את השיניים לבן אדם ישראלי מצוי. זה מקום שנקרא סיטו, או ציסטרציום, שנמצא בבורגונדיה, ששם נוסד, זה שכלול של מה שאמרנו קודם. זה מנזר של מתיישבים. מה שהם בנו מערכת משוכללת לעיבוד חקלאי. הם ניהלו את העסקים שלהם,
וכיוון שהאפיפיורים רוצים לעודד את הכנסייה, רוצים לתת לה יתרון, ממציאים פטנט שלא היה קיים כל כך קודם, היה קיים באופן עקרוני, באופן מעשי, לא היה קיים. מה הפטנט? נזירים הם עובדי אלוהים. כל עבודתם היא למען האלוהים, וכיוון שכך הם כמו הלוויים, ומגיע להם מעשר, אבל כולם משלמים מעשר בעצם, אותם פותרים מלשלם מעשרות. הכנסייה החליטה שכל האנשים חייבים לשלם, פחות או יותר באותו זמן, אנשים חייבים לשלם מעשר, כדי להחזיק את הכנסיות וכדי להחזיק את הכמרים, היחידים שלא צריכים לשלם מעשר על החקלאות שלהם זה הנזירים. אז מה קורה? עובד חקלאי מגדל את התבואה שלו, לידו עובד נזיר מגדל את התבואה שלו. החקלאי סתם משלם 10% מעשר לכנסייה על הרכוש שלו, ואילו הנזיר פטור כי הוא נזיר. אז כבר יש לו 10%, הוא יכול, יש לו, אם הוא רוצה למכור את התוצרת שלו בשוק, יש לו כבר 10% יתרון על האחרים. הוא גם לא משלם מיסים אחרים, ואז הוא יכול תמיד, המנזרים יכולים למכור תמיד את התוצרת שלהם, הרבה יותר בזול ממה שיוכל למכור כל בן אדם רגיל, שצריך לשלם גם לאדון שלו סכום מסוים, וגם לכנסייה סכום מסוים. התוצאה היא שהנזרים הולכים ופורחים, בלי קשר למה שקורה לכל האוכלוסייה שמסביבה. הם פשוט נהיים גופים אדירי כוח. הם גם יודעים כוח טוב, הם יודעים לנהל, הם מבינים מהר יותר מהאחרים את מחזורי הזרעים, את כל הדברים היפים שאמרתי לכם, וכאן יש לנו דוגמה של הסיסטרציאנים, שהולכים הולכים ונעים גופים רבי יכולת. בשנת 1152 היו 328 מזרים, בסוף המאה ה-12 היו 525. הם יודעים, מבינים את הבעיות שלהם, הם ממציאים גם מעמד של קונברסי. אנשים שעובדים במנזר, שייכים אליו, אבל כיוון שהם נבערים מדעת, הם לא יכולים להיות נזירים, מלאים, ואז התוצאה היא שוב, עוד כוח עבודה זול ונוח לעבודה. הבאתי כאן תמונה אחת של אחד המנזרים הציסטרציאנים היפים בצרפת, פונטיני. למה הוא נכון שזה קורה כל פעם? עצור. אתם רואים שדות ירוקים, זה גם נותן לכם את האווירה עם ביניים, את שדות ירוקים שהנזרים מאבדים, והגופים האלה פורחים ושולטים בקרקעות ומזרימים כסף לכנסייה, והכנסייה הולכת ונהיית חזקה. אבל זה לא כל כך מעניין אותנו, החקלאות. אנחנו בקורס על ערים. מה שמעניין אותנו זה מה קורה בערים. הערים שמתחילות לצמוח, הערים שיש בהם קומונות, הערים שיש בהם מפגש בין הרבה מאוד אנשים, מפגש בין הרבה מאוד דעות. והדעות האלה של אנשים שנפגשים בערב ומדברים, מולידות כל מיני מגמות מסוכנות לגבי הכנסייה הקתולית. היא נהיית עשירה, אנשים מדברים על זה שהיא עשירה מדי, שהיא מסואבת מדי, שהיא מתרחקת ממה שהיא טוענת שהיא הייתה שייכת אליו פעם, ומתחילות לצמוח אפילו דתות חדשות. שמגיעות מן המזרח. דתות שמאמינות שאלוהים הוא לא רק טוב, אלוהים הוא גם רע, שיש את הכוח הרע באלוהים, והכוח, יש, האלוהות היא דואלית, וישו לא ברור אם הוא הטוב או הרע. התחילות לצמוח דתות ממש, התחילות לצמוח בימי הביניים, וכל פעם שבא מישהו, שהוא מסתובב ומטיף לעוני ולחזרה לשורשים, כל מיני דברים, הכנסייה נלחצת. נלחצת ומדכאת אותו. עד שבסופו של דבר, כשהתופעה העירונית הזאת של אנשים, של תסיסה עירונית, הולכת וגדלה, לכנסייה אין ברירה, והיא מאמצת שורה שלמה של גופים, שזה המייסד של הגוף הראשון. הקדוש הראשון בכנסייה, שהשם שלו הוא כינוי.
קוראים לו פרנצ'סקו, הצרפתי. הוא נולד וגדל באסיזי. אבא שלו היה סוחר ששכר עם צרפת. הוא דיבר צרפתית ונסע הרבה פעמים, הלך עם אבא שלו לדרום צרפת. ולכן קוראים לו פרנצ'סקו, צרפתי. הוא בנעוריו היה חייל, זה הדמות הזה שאנחנו רואים אותה כאן לשמאל, באחד הציורים היוצאים מן הכלל, המוקדמים של ג'וטו. לא, סליחה, זה של צ'ימבווה. זה אחד הציורים היותר יפים שלו מהמוקדמים שלו, והוא הלך להיות חייל. והוא נלחם נגד העיר הסמוכה, העיר הסמוכה לעיר הולדתו, לאסיזי, עיר שמוכרת לכם בעיקר בגלל השוקולד שלה, פירוג'ה, מולדת הפירוג'ינו, שוקולד בצ'י, למי שרובכם, אם אני מסתכל במבט שטחי, לא כל כך אוהבים שוקולד כמוני, אצלי אפשר לראות שאני אוהב שוקולד, זה לא... כן, כדורים. אתם לא מכירים את הבצ'י עם איזה גוז באמצע? בצ'י זה נשיקה. זה, אף אחד לא מכיר את הבצ'י של פירוג'ינו? בוודאי, מה זה? זה... מה? זה גם משחק? במשחק אני פחות חזק, בשוקולדים יותר, לצערי, אני יודע. איפה הייתי לפני שתחלתי לדבר שטויות? בפירוג'ה, והוא כנראה לקה שם באלם קרב כזה או אחר, הוא חוזר ומחליט, והוא הולך ומוצא איזה כנסייה ומתחיל ומתפלל שם, מתבודד מחוץ לעיר, ואז הוא שומע בת קול מהמזבח, קום שקם את כנסייתי החרבה. והוא לוקח את זה פיזית והוא משפץ את הכנסייה ומוציא את הכסף של אבא שלו, אבא שלו קורא לו למשפט, הוא לוקח את כל הבגדים שלו, זורק אותם לאבא שלו, ויוצא עירום מהמשפט, אומר לו, כל מה שלקחתי אני מחזיר, והחברים שלו מכסים אותו בגלימה, והוא בעצם בעיר אסיזי מייסד מסדר של נזירים פרנסיסקנים בעצם. כל אלה שנועים אחריו באים אליו, לימים תהיה לו גם מועדת שיסדה מנזר נזירות, קלרה הקדושה, הקלריסיות, הפרנסיסקניות, האנשים. וכעבור כמה שנים, ב-1210, האפיפירות מאמצת אותה. זה המסדר הראשון. הם מטיפים לעוני ופשטות, מה שעד אז כל מי שהטיף לעוני ופשטות דאגו לשרוף אותו או לרדוף אותו. אבל כאן הם חיו בבקתות עץ, נדבו, אספו נדבות למחייתם, קראו להם המנדיקנטים, שזה שם יפה לקפצנים. הם התלבשו בהתחלה בגלימות אפורות עם חבל וסנדלים, מאוחר יותר זה הפכו להיות לגלימות חומות עם חבל וסנדלים. פרנסיסקוס הזה היה קוקו לגמרי, אבל היה, הוא דיבר עם ציפורים, הוא דיבר עם חיות, יש עליו, אני אולי אראה לכם כמה מהציורים שצוירו, אבל בסוף ימיו הוא כל כך הזדהה, הוא חיכה את ישו הנוצרי, והוא הפך להיות לסוג של ישו הנוצרי בעצמו. בסוף ימיו הוא ראה איזה מלאך, ככה אתם רואים מלאך שיש כנפיים לאחת, שממנו יצא אור, וכשהוא הסתכל על הידיים ועל הרגליים שלו, הוא ראה את מה שנקרא סטיגמטה, יש לו, היה לו סימנים כאילו של מסמרים שנתקעו לו בידיים ורגליים. הוא כל כך הזדהה עם ישו הנוצרי שהוא קיבל את הסימנים של הצלב עצמו. כל הציורים האלה שנמצאים לקוחים עכשיו מהכנסייה, במקום שהוא נקבר, תכף אנחנו נדבר על זה. זאת הכנסייה. למה תכף? הנה אנחנו נדבר על זה. ליד העיר אסיזי, בשוליים של אסיזי, הוקמה במאה ה-13 כנסייה לא כל כך גדולה, אבל מאוד מרווחת.
אבל המנזר שלה עצום. כאן אתם יכולים לראות את הציור, את הצילום של העיר אסיזי. יופי של מקום. מפעם לפעם הוא נחרב ברעידת אדמה קצת, אבל בסך הכל מקום מאוד מאוד יפה. האיטלקים בכלל באופן כללי הם פריירים לא נורמליים. הם לא יודעים שאפשר היה להקים במקום כל השדות האלה, אפשר היה להקים כמה שכונות יפות וכמה בתי מלון גדולים של 1,500 חדרים כל אחד ולעשות כסף מהסיזי, כמו שצריך. הם עוד לא הגיעו לירושלים. זאת אומרת, וכמה שכונות מגורים, כי אנשים צריכים לגור וכדומה וכדומה. אז אתם רואים, הם השאירו ככה את הסיזי, זה לא יומן. נניח, אם זה היה בישראל, אז למעלה היו כמה מצפורים וקזינו, ואני לא יודע מה, בשביל למקסם את ההכנסות. אבל הסיזי נשארת איכשהו, למזלנו, האיטלקים זה עולם שלישי, שלא מבינים כלום בתיירות, הם לא יודעים איך לנהל את ה-50 מיליון תיירים שיש להם בשנה, ו... מה לעשות? זה, אתם יודעים. העולם מלא אהבלים. אז זה הסיזי, אתם יכולים לראות את העיר, העיר הסיזי, עיר שקיימת אגב, היא עיר אתרוסקית, היא קיימת מהתקופה הרומית, למרות שאין לה צורה רומית בכלל, היא הייתה עיר רומית, ובשוליים של העיר מוקם המנזר על פודיום עצום, על איזושהי הצטבה עצומה כזאת, שמיועדת בעצם לגרום לכך שאנשים יוכלו להגיע מהעיר אל הכנסייה. העניין הזה של מקום לכנסייה, מנזר זה עסק גדול. צריך מגורים, צריך את הקלויסטר, את המקום שיוכלו להסתובב ולטייל בו. צריך מגורים, צריך מחסנים, צריך כל מיני דברים. אין מקום לדחוף את זה בשולי העיר, ולכן, בתוך העיר, ולכן המנזרים, כמו הקתדרלות, כמה מאות שנים קודם לכן, נבנות בשוליים ולא במרכז. במקרה של אסיזי, סן פרנצ'סקו מצד אחד, ומצד שני, קשה לראות את זה, אבל יש גם את המנזר של סנטה קלארה מהצד השני, ונוצרים בעצם מנזרים. הנה זה תצלום יותר מקרוב של המנזר של אסיזי, וכאן אנחנו יכולים לראות את כמה מהציורים. הציורים אגב יוחסים לאסכולה של ג'וטו. שוב, אנחנו מדברים כאן, אנחנו מתייחסים לזה כאל מובן מאליו. כבר דיברנו על זה בסיינה ודיברנו על זה בפיזה. אבל כשאנחנו מדברים על המאה ה-13, הציירים מזוהים בשמם. הציור מפסיק להיות משהו שהוא אנונימי ומוקדש לכנסייה. אני מזכיר לכם שוב מה שראינו בראשיתו של השיעור הקודם, בשיעור הקודם, את הממשלה הטובה והממשלה הרעה. הציור החילוני הראשון. הציורים עד אז, לתקופה הזאת, מי ששולט בציורים במערב, אם יש ציור כזה גדול, עם מלך ומלך באמצע הוא ישו, ואם יש מלכה היא מריה. שם המלך הוא העיר והמלכה היא הצדק. אין דבר כזה קודם. וכאן אנחנו רואים את החלום של האפיפיור אינוצ'נטיוס השלישי, שזה ההסבר למה הוא מחליט שהוא חולם על פרנצ'סקו, שתומך בכנסייה כדי שהיא לא תתמוטט. הוא חושש שהכנסייה תתמוטט, והציור הזה, כנראה לא של ג'וטו, אלא של קבוצה מתלמידיו, שאתם רואים, עוד לא ממש יודעים לעשות פרספקטיבה כמו שצריך. הכנסייה ושני הציורים האלה, ההנחה שלהם במרחב, בתוך איזושהי מסגרת אחת, ארכיטקטורה, יש כאן שתי סצנות, כל אחת בתוך ארכיטקטורה, אבל הארכיטקטורות האלה מתנגשות, עוד לא יודעים לסדר את הדברים האלה ביחד. זו דוגמה שקשורה אלינו. באמצע כל הסיפור הזה, פרנצ'סקו מחליט לעשות טיול שנתי. ב-2018, צריך לדעת את זה, זה המקצוע שלי. היה מסע הצלב, בזמן המסע הצלב, שנקרא מסע הצלב החמישי. באים כל מיני כוחות, נוחתים בדמייטה ומנסים לכבוש את מצרים. באמצע מופיע פרנצ'סקו ומחליט לעשות שלום. והוא קם ועוזב את הקווים, עוזב את קווי, את המחנה הנוצרי, והולך לדבר עם הסולטן האיובי של מצרים ולשכנע אותו להתנצר. למזלו, הסולטן הזה היה איש נחמד, למרות שלא הבין את הצרפתית או את הלטינית,
הוא התייחס אליו ושלח אותו עם מתנות בחזרה. הוא הבין שיש כאן איזה איש קדוש, שלא כל כך ברור מה הוא אומר, אבל עדיף לא להסתבך איתו, ושולח אותו בחזרה. כשפרנצ'סקו חוזר בחזרה לאיטליה, הוא מגלה שגנבו לו, הוא מגלה ש... זה שם, שם. הוא מגלה שגנבו לו את ה... הוא מגלה שגנבו לו את הכנסייה. הוא הטיף לעוני מוחלט, לקיבוץ נדבות, לחוסר ארגון, למשהו אנרכיסטי. כשהוא חוזר ממצרים, הוא מגלה שבינתיים, באופן זמני, חילקו את כל התומכים שלו לקבוצות, מינו להם משגיחים, מינו מנהלים אזוריים, אסרו על עוני מוחלט וכו' וכו'. מי מכם שיקרא את שם הוורד, יוכל לעקוב אחרי מה שקרה לאלה שרצו לעקוב אחריו ולהיות עניים מוחלטים, גם בתקופות המאוחרות יותר. הם נרדפו על ידי הכנסייה כאילו הם היו כופרים לגמרי. קבוצה שנייה, אני אעשה אותה יותר בקיצור, זו קבוצה של אנשים שהלכו בעקבות האדון הזה, דומניקוס הקדוש, מסדר האחים השחורים. הוא נוסד גם כן תוך כדי מלחמה. דומניקוס היה חייל שיצא להילחם באחת מאותם דתות שאני דיברתי עליהם קודם, הדת הכי מאיימת, הדת של הקטרים, הדת של האלביגנזים, לדרום צרפת. זה הסתיים בשחיטה נוראה, והוא חשב שאפשר להילחם יותר בקלות באמצעות, אני השתמשתי כאן במילים דומניקוס, אני אסכם את זה במילים שלי עכשיו, במילים יותר פשוטות, דומניקוס האמין שאפשר להיות, אפשר להיות, זה הקבר שלו, זה הכנסייה של הקבר שלו בבולוניה, שהדרך להחזיר את מקומה של הכנסייה זה גם בהסתפקות במועט, אבל גם בהשכלה. הדומניקנים אמרו, אנחנו נהפוך להיות לכמרים. אנחנו נהפוך להיות למורים. אנחנו נלך לאוניברסיטאות. אנחנו נלחם בכפירה באמצעות השכל, באמצעות הפילוסופיה. הם בעצם השתלטו על האוניברסיטאות הראשונות שהתחילו לצמוח באותה תקופה להשכלה. הם היו אנשי הספר. הם למדו, הם לימדו, הם כאלה עד היום. בירושלים יש מנזר דומיניקני, בדרך שכם, שלידו יש כנסייה, כנסייה של סנט אתיין, כנסייה של סטפנוס הקדוש, לידה ישנה אוניברסיטה וספרייה מצוינת, וגדולי החוקרים של ירושלים של ארץ ישראל, מבין הנוצרים, ונסן, אבל, כהנו ואחרים, הם היו נזירים דומיניקנים שקבורים שם עד עצם היום הזה. הם מסמלים את המלומדות. לימים, אנחנו נתקל בהם עוד מעט, עוד מעט אנחנו נתקל בהם ככאלה, לימים הם הפכו להיות, לימים הם הפכו להיות גם שומרי הסף של שומרי הסף של הכנסייה, בכל מה שקשור, שומרי הסף של הכנסייה, בכל מה שקשור ל זה לא רק שהם הטיפו נגד ההרזיות, נגד תנועות שהאפיפיור החליט שהם כפירה, הם הפכו להיות חוקרים. כשלא היה ברור אם האיש נוצרי או לא, היו שולחים אותו לדומיניקנים לתשאול. אינקוויזיטו. נשאל אותו שאלות. הם הראשונים שלקחו חסות על האינקוויזיציה. עוד לא בצורתה המאיימת והמפחידה שהם יקבלו יותר מאוחר, אבל כל העניין הזה של חקירה ובדיקה ושאלות ותשובות, האם יש לנו כאן כפירה או לא, זה היה העסק של הדומיניקנים, שבמשך הזמן, במקום לכנות אותם דומיניקנים על שם דומניקוס, הלכה והתפשט להם הכינוי, במקום לקרוא להם דומניקנים, על שמו של דומניקוס, קראו להם דומניקני. דומיני של האדון, קני, קניס,
הכלבים, הכלבים של האדון, הדומיניקני. והרבה פעמים כשאנשים לא אהבו אותם, וגם לפעמים כשהם עצמם ציירו את עצמם, הם ציירו את עצמם כעדת כלבים. אנחנו נראה את זה עוד מעט, ניכנס לפירנצה, ניכנס לסנטה מריה נובלה, ואנחנו נראה את הציורים בקפלה הספרדית, ואנחנו נראה איך שהדומיניקנים עצמם מציירים את עצמם כעדת כלבים. דומיניקני, הכלבים של האדון. הכלבים של האדון זה כבוד. מה שרציתי לומר כדבר אחרון, שהוא קצת, אמרתי אותו גם הפעם הקודמת, אבל אני רוצה עוד שנייה אחת להרחיב אליו את הדיבור, זה הכניסה לעיר, זה הנקודה הארכיטקטונית סלש גיאוגרפית. הכניסה העירה היא לא רק משהו דמוגרפי, ארגוני וכדומה, זה משהו שיש לו נוכחות. אחד הדברים שחשובים, כבר אנחנו התחלנו לגעת בדברים האלה, אבל כל דבר שהוא חשוב, יש לו איזושהי נוכחות אורבנית. אם המנזרים נכנסים העירה, הם צריכים ארכיטקטורה שמתאימה להם. עכשיו, מה התפקיד שלה? קודם כל, הם צריכים שטח גדול. דבר שני, הם צריכים נגישות. הם לא יכולים להיות באיזה חור בעיר. הם צריכים להיות במקום שאנשים יכולים להגיע אליו. והדבר החשוב מכל, התפקיד האמיתי של הפרנציסקנים האלה והדומיניקנים האלה והקרמליטים האלה וכל מיני קבוצים של איתנו פשיד נזכן, כל מיני דברים שונים ומשונים, כל הדברים האלה, התפקיד העיקרי שלהם זה להטיף. להיות פשוטים, להיות צנועים, לא להתנסה, אבל להיות מסוגלים להטיף לאנשים. ונוצרת ארכיטקטורה, שהיא ארכיטקטורת מנזרים עירוניים טיפוסית. היא בשוליים של העיר. הם בשוליים של העיר. הם בניינים פשוטים אך בולטים. יש להם תמיד כיכר נרחבת, כדי שאנשים יוכלו להתכנס, וכשניתן יהיה להטיף להם וללמד אותם. ומי שנכנסים לתוך המנזר, בדרך כלל יש ויתור. בדרך כלל, אם כי לא תמיד. אבל פעמים רבות, ובוודאי שבמנזרים המוקדמים, העירוניים, אלה של המאה ה-13 וראשית המאה ה-14, שוב זה חוזר לי. תקדם. יש ויתור על הבזיליקה, ויתור על העמודים, ובמקום חלוקה לשלושה, יש אולם רחב מעין כמוהו, גבוה, מואר, אין כבר את כל ההחשכה הזאת של המיסטריון של הזה, שאנחנו ראינו בבזיליקות הכנסייתיות של פעם, זה בניין רחב ומואר, פעמים רבות האיורים שיש שם הם איורים שנועדו לחנך, הם איורים סיפוריים. זאת למשל הכנסייה הדומיניקנית של סיינה. תראו איך שהיא נמצאת, מבודדת, גבוהה, החלק הבזיליקלי מאוד מאוד מצומצם, היא מיועדת בהחלט לכך שיבואו אנשים שניתן יהיה להטיף להם. בכנסייה הפרנסיסקנית, שהיא כנסייה שבה פרנסיסקוס נקבר באסיזי, בכנסייה שפרנסיסקוס נקבר באסיזי, יש ציורים שמתארים את כל סיפור חייו, שכמה מהתמונות אני הראיתי לכם במסגרת הסיפורים של פרנסיסקוס. אז אנחנו נזכור ולא נשכח, כי זה בטח יהיה חלק מהאנסין במבחן או משהו מסוג הזה, שהבניינים האלה הגדולים, המפוזרים מחוץ לתחומי העיר, אינם אלא מנזרים שנוספו לעיר בתקופה שבה נוספים מנזרים לעיר. המנזרים נוספים לעיר החל מראשית המאה ה-13.
ה-13-14, זו התקופה שבה מנזרים נבנים. הם כמעט תמיד ייבנו בשולי העיר המוקפת חומה, או מחוץ לחומה, כי בשולי העיר המוקפת חומה אין מספיק מקום לכל המנזרים הללו. האם את כאן? אנחנו נעשה, לא נעשה הפסקה, אבל אנחנו נסיים לרגע את עניין המנזר והעיר, ונעבור, בבקשה, כן. גותיקה, וזה, זה, בצורה, זה, זה ה, זה סגנון אומנותי. רומנסקו גותיקה. זה צורות של הארכיטקטורה. כאן אנחנו מדברים על פונקציה מסוימת. אנחנו נראה שיש הפרדה כזאת בעיר. או יש הפרדה כזאת בכלל. אפשר לבנות כנסיות, כנסיות גותיות לא יהיו, הכנסיות של המנזרים הן גותי מוקדם או רומנסק מאוחר, בעיקר הפונקציונליות שלהם היא מאוד מאוד ברורה. הכנסיות העטפתיות, זה לא קשור באיזה צורה בונים אותן. חשוב באיזה הפונקציונליות שלהם. זה ברור, זה משפחה אחרת של הגדרות. רומנסק וגותיקה יש להם, אולי ניכנס לזה תכף. מאיפה זה בא? כן, מפה. אני יודע שכאילו בנו את המנזרים מחוץ לחומות, אז עשו חומה חדשה בשביל שכן... שאלה מצוינת. תשמרי אותה. כן, לא הרחק היום. מתי המורה אומר שאלה מצוינת? א', שיש לו תשובה, וב', שזה לא... לפעמים זה בא שאלה מצוינת גם שאין לו תשובה, והוא מנסה לגנוב זמן. זאת אומרת, שאלה מצוינת, מה אני עונה לה? אבל במקרה הזה, שאלה מצוינת ואני הולך לדבר עליה עוד מעט, בסדר? אז תשימו לב, יש למורים יש כל מיני שיטות התחמקות כאלה ואחרות. יש לי זהר להם. פירנצה, אחת הערים האהובות עליי. גם את רצית, בבקשה, כן, סליחה. כל מי שיש לו שאלות לפני שאנחנו עוזבים את הנזרים והולכים לחיים הטובים, רק שיגיד, כן. אבל אם נדבר בקול רם, אני לא אשמע גם אם אני אקרוב. אני חושבת רק כי הם לא ויתרו על המגדל. אם לא, מה? הם לא ויתרו על המגדל. על מה? המגדל. המגדל הוא דבר מאוד מאוד חשוב. מגדל... הם לא ויתרו על המגדל? לא שמתי לב. בטח שלא. למה שוויתרו על המגדל? את חושבת שהנזירים הם פחות כוחניים? בואו נחשוב על זה. זה נכון. זה כוחניות מסוג אחר. היא קודם כל מדרגת את העולם, חוץ מהרפורמות הגרגוריאניות של הילדברנד, שמשתלטות על כל הכנסייה. אבל בואו נחשוב רגע. מה בעצם אומר נזיר? מה אומרת הנזירות? היא יוצאת מתוך ההגדרה שאנחנו יותר טובים. יש כאן איזושהי בעיה בחברה. כי... למה אתה לוקח לעצמך את כל ה... מטלות הפסיכיות האלה, כי אתה מאמין שזה מביא אותך יותר לאלוהים, וזה מה שאלוהים רוצה, וזה מה שהוא היה מצפה מבני אדם. עכשיו, רובנו לא מסוגלים. פרישות, עוני, עינויים, אלוהים אדירים, לחיות עם כל הנזירים השמיים האלה, הייתי מת. אז... אבל הוא אומר שהוא יותר טוב. זה גוזר על כל מי שלא להיות במצב של להתגונן כל הזמן. זה די כוחני, אני חושב, נזירות. שאנחנו חושבים על זה לעומקו. אבל בכל אופן, כמעט ולא יהיה בניין, האלמנט הזה של מגדל הוא אלמנט חזק מאוד בימי הביניים. עוד לא עברו את המהפכה הפמיניסטית, צריכים סמלים פעלים לכל דבר. הלאה, נעבור. פירנצה. פירנצה.
רגע, עברתי, עברתי. זה לא שאני חייב, אבל אני מאוד אוהב שהשיעור פתוח לי לנגד עיניי. פירנצה היא העיר, העיר המודל שאנחנו נתייחס אליה בימי, שנתייחס אליה בימי הביניים, האיטלקיים. דיברנו על פיזה כאיזושהי דוגמה לשלב הראשון, על סיינה, עיר פנטסטית בשלב השני. פירנצה היא עיר שיש לה בעצם שתי תקופות פריחה, שתי תקופות C. האחת, חופשלה אנחנו נדבר עכשיו, שחופפת לתקופת ה-C של סיינה. זאת אומרת, בין 1260 ו-1320 ו-1330, לפני המגפה השחורה. זאת העיר, זאת התקופה, שבה נבנו כל המוסדות שאני אראה אותם עכשיו. בניין העירייה, הקתדרלה, המנזר הפרנסיסקני, כנסיית סנטה קרוצ'ה, החומות. בתקופה הזאת, פעלו בעיר אנשים בסדר גודל, אולי ענקי הרוח של העולם. דנטה אליגיירי, ג'וטו, צ'ימבואה. הם יצרו, ציירו, כתבו, גורשו מן העיר. אז נבנו גם המנזרים הגדולים של הפרנסיסקנים, של הדומיניקנים, של האוגוסטינים, ואנחנו נראה אותם. לפני המגפה השחורה, יש לנו לגבי העיר הזאת תיאורים יוצאים מן הכלל. בעצם מכל ערי איטליה, תיאורים יוצאים מן הכלל. כמה משימות הם כבר קיבלו? מיכל. המשימה השישית תהיה גם להסתכל קצת על טקסטים שעוסקים בערים האלה, אנחנו נותן לכם אותם. ויש לנו התחלה של סוג של ספרות, לא התחלה, יש לנו סוג של ספרות, סוגה ספרותית, שהולכת ופורחת בערי איטליה, ואנחנו נקרא לה שבחי העיר. אנשים משוויצים בשבחי העיר. זה קיים גם בירושלים של המאה ה-11, תל אביב של המאה ה-21. זאת אומרת, אנשים יושבים וכותבים את שבחי המקום שבו הם גרים. כמה העיר הזאת כיפית, כמה ברים יש לסוג כזה של מיניות ולסוג אחר של מיניות וכל דבר שאתם רוצים. זה איזושהי סוגה מהללת את עצמה. יש לנו תיאורים כאלה של אחד החכמים המוקדמים של פירנצה, וילני, שמספר לנו שבשיא התקופה הזאת היו 90,000 תושבים, חוץ מאנשי דת ואנשים זרים, שכל ילד שנולד נקבע אפון במחרוזת, בפפטיסטריום, אפון שחור לבן ואפון לבן לבת, ולפי זה נקבע שמספר הנולדים בשנה היה 6,000, עם קצת יותר בנים. 8,000 ילדים ידעו קרוא וכתוב, ועוד 1,000 למדו מתמטיקה בשש סקולות שלומדים מתמטיקה. זה מספר פנטסטי. אלפי ילדים לומדים קרוא וכתוב בעיר, ומכשירים את עצמם לנערי המסחר ולערים שהולכות וצומחות. זאת לא מה שאנחנו רגילים היום. 4 בתי ספר למדו 500 ילדים דקדוק ולוגיקה. בעיר ובסביבותיה היו, לפי וילני, 110 כנסיות ומנזרים, 30 בתי חולים עם 1,000 מיטות, 200 בתי מלאכה עם 30,000 עובדים בגימור צמר, 80 בנקים, 600 נוטריונים, 60 רופאים ומנתחים ו-146 אופים. כאמור, בעיר הזאת פעלו
בעיר הזאת פעלו כמה מגדולי האנשים של טוסקנה בימי הביניים, והם כתבו את ספרות הלאודציו, ספרות השבחים שמשבחים את, את הערים, ומהם אנחנו יכולים ללמוד. יש לנו גם מספר, יש לנו גם כמה תיאורים של העיר, חוץ מתיאורים כתובים, יש לנו בעיקר מתקופות קצת יותר מאוחרות, כמה ציורים שמתארים לנו את פירנצה בימי גדולתה. זה סוג של ציורים, נקרא ציורי הקטנה, שמתארים את העיר כפי שהיא נראית מאחת הגבעות שנמצאות מחוץ לה. בואו נסתכל שנייה אחת, זה ציור מאוחר, אבל בואו נסתכל שנייה אחת איך שהעיר הזאת נראית, ואחר כך נחזור ונתחיל לבנות אותה, לראות איך שהיא התפתחה מלכתחילה. בסדר? בואו נראה את, את העיר הזאת. קודם כל אנחנו רואים שבאמצע זורם נהר. איזה נהר זה? זוכרים? ארנו. זורם נהר הארנו. אנחנו רואים שהנהר הארנו בתחומי העיר יש לנו 1, 2, 3, 4 קשרים. הציור הזה דרך אגב נקרא ציור השלשלת, כי הוא, אתם רואים מסביב המסגרת שלו היא שלשלת, שהיא חסמה את הכניסה לעיר. בעצם מאיזה כיוון לאיזה כיוון זורם הנהר, מי יגיד לי? מהי הגדה השמאלית? צד, האם צד שמאל הוא הגדה השמאלית או הגדה הימנית? צד שמאל שלכם הוא הגדה הימנית, הנהר זורם. וכאן זה הגדה, הגדה הימנית. דיברנו על זה, זוכרים? הגדה הימנית והגדה השמאלית. העיר נמצאת משני צידי הנהר, היא מוקפת חומה, אבל נשאלת לשאלה, האם כל התושבים חיים בעיר או שיש כאלה שחיים מחוץ לה? מה את אומרת? אין ספק. יש אנשים שחיים מחוץ לה. עכשיו, אנשים שחיים מחוץ לה, שכונה שמתפתחת, אנחנו הכרנו את מושג הבורגוס, בורגוס הקסטרלי, הבורגוס ה... את הבורגוס, זה דבר שנוסד באופן יזום, בהסכם, הוא חלק מתהליך בינוי העיר טופ דאון. אנחנו רואים שיש אנשים שחיים מחוץ לעיר בתהליך שהכיוון שלו אחר, בוטום אפ, מלמטה למעלה, תהליכים ספונטניים בעיר גדולה. מחוץ לעיר ובסמוך לשעריה, בהמשך של רחובות שיוצאים מתוך העיר, אנחנו יכולים לראות איך שמחוץ לעיר פירנצה צומחים, צומחות שכונות. נקרא להם פובורג. הם לא בורגוס, הם פובורג. פי וו, למה שאני אגיד ולא אכתוב, פובורג. הם ממשיכים את קו החומות, הם ממשיכים את הרחוב מחוץ לחומות. הם רחובות שנוצרים באופן ספונטני. אני מזכיר לכם, החומה או השטח של העיר אינו רק דבר טכני. יש הבדל בין מי שחי בתוככי העיר ומי שחי מחוץ לה. זה לא אותו דבר. יש הבדלים בזכויות. יש הבדלים בנגישות, יש הבדלים בנגישות לשוק, בנגישות לכל דבר כמעט. אלה שבפנים יש להם את הזכויות המובנות, תראו את ההבדל בין הצפיפות. אלה שבפנים יש להם זכויות מובנות של אלה שחיים בפנים. אלה שחיים בחוץ אין להם את הזכויות האלה. אבל יש להם את היתרון לגבי אנשים שגרים רחוק בנגישות פנימה. מי שלא יכול לגור בתוך העיר, לא כל אחד יכול. מי שלא יכול לגור בתוך העיר או לא, אין לו את הזכויות, יגור בחוץ. אבל כאן אנחנו יכולים לראות שלא סתם גר בחוץ, אלא שהולכת וצומחת כאן, יש גם כנסייה. זה ממש שכונה, זה ממש קהילה. ותשימו לב שכמעט ליד כל שער יש לנו פובור כזה. אם היו הורסים את החומות, וישנם מקומות שהורסים את החומות, למשל בפריז, הרסו את החומות, אז אתם יכולים ללכת לאורך החוב, נניח,
רחוב סן אונורי. אתם נורא מתעניינים באופנה, באופנת עילית, ואתם הולכים לאורך רחוב סן אונורי. הלכתם לרחוב סן אונורי ולא קרה שום דבר. איפה כל המעצבים שהבטיחו לכם? פתאום אתם עוברים איזושהי נקודה, ועל השלט של הרחוב שנייה אחת, אני גמור לגמגם. יש אותיות שנתקעות לי בזה שאני מלמד יותר מדי. נון, למשל. נוספות האותיות F, B ו-G, פובורג. במקום סן אונורי, זה הופך פובורג סן אונורי, ומיד אחרי זה כל החנויות היפות של כל המעצבי עילית, ואתם רואים בגדים שלעולם לא יהיה לכם מספיק כסף לקנות. מה קרה בין המקום שקוראים סן אונורי למקום שקוראים לו פובורג סן אונורי? פעם הייתה שם החומה. החומה הוסרה, אבל הקטע של הרחוב מאותו מקום ואילך ממשיך להיקרא הפובורג. וזה נכון, נגיד בפריז, כל מקום אתם יכולים ברוי סן ז'אק, פתאום פובור סן ז'אק. וכדומה וכדומה. בפירנצה הרחובות נשארו, ואתם יכולים לראות את הפובורג שנמצאים מחוץ לשערים, צמודים לעיר, בחלקם יש חומה וחלקם אין חומה. אתם כבר יכולים לראות חדי העין שבכם שיש גם מנזרים בתוך העיר, אבל זה אנחנו תכף נדבר. מה? בתוך הפובורג יש כנסיות, אבל יש גם כנסיות של מנזרים מחוץ לעיר, כי החומה הקיפה אותם. עוד נדבר על זה תכף. העיר באופן כללי פירנצה, לא כל הערים כולם. העיר פירנצה, החומה מתאימה לעיר הזאת? מה אתם אומרים? מה אתם הייתם אומרים? לא. קטנה מדי, גדולה מדי? גדולה מדי. התכוננו שהעיר תתרחב. מי שבנה את החומה הזאת היה אופטימי. הוא לא ציפה שהעיר פתאום תקרוס פנימה. העיר נבנתה אכן באחת מתקופות השיא של העיר, מתוך ראייה שהעיר הולכת וגדלה. הילד הולך וגדל, כמו שהיו קונים לי בגדים שהייתי קטן. אתה לא קונה בדיוק את הבגדים של הילד, אתה קונה בגדים גם לשנה הבאה שיגדל וכדומה וכדומה. העיר הולכת וגדלה. ולכן פירנצה, שהיא דבר יוצא דופן, זה לא דבר כללי, אבל דבר קצת יוצא דופן, פירנצה נראית בעצם כמו איזה שמש. סוג של שמש, בציור של ילדים, עיגול עם כל מיני קרניים שיוצאות החוצה. תסתכלו, העיגול מאוד מאוד צפוף, זאת העיר ההיסטורית, העתיקה של העיר, העיר המבינימית, וכאן הציור הזה הוא מהמאה ה-15, אנחנו רואים רחובות שיוצאים לכיוון השערים. כל רחוב שיוצא לכיוון השערים, אנחנו יכולים לראות שהוא בנוי לגמרי, הוא בנוי לגמרי, הוא בנוי לגמרי, הוא בנוי, כאן אנחנו כבר לא כל כך רואים את זה, הוא בנוי לגמרי, וכדומה וכדומה. העיר בנויה באיזה סוג של עיגול עם קרניים שיוצאות לכיוון השער. מבחינת הבניינים בפנים, יש לנו כל מיני בניינים שעוד נדבר עליהם. הבניינים הבולטים ביותר הם כמובן הבניין של הקתדרלה, מיד אנחנו רואים את הכיפה המפוארת של פירנצה. מה? זה הדומו, זה מהמאה ה-15, זה אחרי, בעצם אחרי ההשלמה, המחצית השנייה של המאה ה-15, אחרי ההשלמה של הדומו לגמרי. כדי להבין איך העיר מתפתחת, איך העיר מתפתחת ומגיעה למה שהיא מגיעה, אנחנו נסתכל שנייה אחת בהיסטוריה של העיר. ההיסטוריה של העיר, על פי מה שמקובל, כתבתי כאן על פי בראונפלס, אבל בראונפלס כתב ספר של היסטוריה אורבנית. בואו ננסה לראות מה אנחנו מזהים כבר. מה יש לנו, מה הדבר הקדום ביותר שיש לנו בעיר הזאת? מה? אחד זה מה? זה איזשהו עיר רומית, קצת יותר מאוחרת, זה לא עיר אתרוסקית, כי היא מקבלת את כבר את הצורות, המבנה הרומי הטיפוסי. הייתה קודם עיר אתרוסקית, היא הייתה בראש גבעה מחוץ לפירנצה, היא נהרסה. יש היום פרוור של פירנצה שנקרא פיזולה.
והתושבים של הגבעה הקימו עיר קטנה לחוף הנהר, אבל בסופו של דבר בגלל מרד של התושבים של העיר במלחמה נגד סולה בשנת 82 לפני הספירה, נהרסו פיזולה והשכונה הזאת, ובזמנו של יוליוס קיסר, פחות או יותר בשנת 40 לספירה, נוסדת כאן קולוניה רומית שנקראת פלורנטיה, שהיא ככל הנראה, עד כמה שידוע לנו, יש לה צורה שאפשר לראות אותה עד היום. למה אני אדבר סתם? בואו נלך לראות לתמונה הבאה. זה צילום אוויר של המרכז של פירנצה. הצילום אוויר של המרכז של פירנצה, אנחנו יכולים לראות את החלק, הקדום של העיר, ואנחנו יכולים לראות את הקרדו של העיר, את הדקומנוס של העיר. זה חלק מביה קאסיה שהזכרתי אותה קודם, יוצאת החוצה וחוצה כאן בגשר, הגשר המפורסם שעוד נדבר עליו עוד מעט, הפונטווקיו של פירנצה. זה הרחוב הראשי, מזרח מערב, וזו הכיכר הקדומה של העיר, שעד היום היא פיאצה דלה רפובליקה, היא המרכז של העיר. בסדר? אתם עוקבים אחריי? אז יש לנו כאן מבנה גריד. אין לי זה כאן בתצלום הזה ואני קצת מצטער. אם תלכו יום אחד כאן, יש כאן אזור מפורסם מאוד לגלידות. הגלידה המפורסמת של פירנצה, אתם רואים כל אחד והחולשות שלו. זה מתחיל בשוקולדים וזה נגמר בגלידות איטלקיות. אז אם מסתכלים טוב, אבל זה הצדקה של לכל גלידה, זה ללכת עד לשם, אבל להסתכל טוב על הקיר ממול, ואתם יכולים לראות שאתם נמצאים ליד האמפיתיאטרון הגדול של הרומי שקיים עד עצם היום הזה. בקיצור, יש לנו כאן עיר רומית, קרדו דקומנוס. נחזור בחזרה אחורה לתמונה. רגע, נדניק. אז אנחנו יכולים לראות את מה שראינו קודם. עכשיו, זה מספר אחד. העיר הזאת, העיר הרומית, ככל הנראה, אפילו קטנה קצת בימי הביניים, אבל איפשהו במאה העשירית היא הולכת וגדלה, ויוצרת למעשה איזשהו בורגוס סוחרים שמתקרב למקום של הגשר. זה דברים שאנחנו כבר ראינו כבר, מכירים את התופעה הזאת של הבורגוס של הסוחרים בין העיר לבין הנהר. ראינו את הדברים האלה? ראינו את זה, נכון? אם מישהו לא זוכר, אז אני אזכר מזה. הסוחרים מעדיפים להתיישב במקום שבו חוצים את הנהר ונכנסים לתוך העיר. זה הגשר העתיק, הגשר הישן של העיר. העיר הולכת וצומחת. העיר הולכת וצומחת. אני לא אכנס ל... הולכת וצומחת, וכשאנחנו מגיעים, למאה ה-12, היא הופכת להיות קומונה גדולה וחזקה באופן יחסי. היא עיר שתומכת באפיפיור כנגד הקיסר. בשנת 1079 יש לה כבר מאפיינים של עיר עצמאית. מה זה המאפיינים של עיר עצמאית? זה כל מיני דברים שהם ההפך, שהיום ככל שאנחנו הולכים לסטנדרטים בינלאומיים, אנחנו הולכים ומאבדים אותם. יש למשל מידות ומשקולות. מידות, משקלות ומטבעות זה לא דבר טריוויאלי. במהלך תהליך המודרניזציה של העולם, רוב העולם ויתר על מידות ומשקולות משלו.
אנחנו למשל בחרנו, אנחנו למשל בחרנו איזו שיטה למידות ומשקלות שלנו. מה? השיטה המטרית. היא שיטה טובה? מה? היא טובה ממה? היא טובה מאנגלית. למה? אלא מבלגן. כי אתה מכיר את האנגלית, אתה מכיר את הזה. על מה מבוססת השיטה המטרית? על מה אנחנו מבססים את השיטה שלנו? על מה זה מטר? מה? כמה? איזה חלק של כדור הארץ? זה 1 חלקי 40 מיליון מהיקף כדור הארץ. כפי שחשבו שהוא אחרי המהפכה הצרפתית כשקבעו את המטר. אז החליטו שאנחנו נעזור את כל המידות והמשקלות האידיוטיים האלה, נלך על משהו אוניברסלי. החליטו שהיקף כדור הארץ הוא 40 אלף קילומטר, שקראו להיקף כדור הארץ 40 אלף קילומטר, חילקו אותו ל-40 אלף, חילקו את ה-40 אלף לעוד אלף זה 40 מיליון. החלק ה-40 מיליון מהיקף כדור הארץ, כפי שחישבו אותו האסטרונומים והמתמטיקאים בסוף המאה ה-18, זה מטר. למה זה יותר טוב מהבלגן של האנגלים? בעיקר משום שיש לנו 10 אצבעות. אם היה לנו 12 אצבעות, אז היינו מעדיפים בכלל שיטה 12. הרי אין, הדבר היחידי שטוב בשיטה שלנו זה שיש לנו 10 אצבעות. תחשבו שהיה לנו נניח 4 ו-4. הסינים בכלל זה משהו אחר. אנחנו לא... אבל אני אומר באופן כללי, גם יד אחת, לא חשוב אם יש לך 10 אצבעות, גם יד אחת אם אתה קוף סופר אותה פעמיים, גם כי יש לך 10 אצבעות. הסיבה שאנחנו חושבים שהעשר זה נוח כי יש לנו עשר ואנחנו למדנו לספור ככה בצורות האלה, אז זה הכל שטויות, אבל לא חשוב. לא רציתי להיכנס לדברים האלה. בימי הביניים לכל עיר יש את המידות שלה, יש את המשקלות שלה, יש דמיון ביניהם, זה תמיד עמה, אבל עמה העירונית, ויש משקל ומשקל עירוני, ויש מטבע ומטבע עירונית, ב-1079 כבר יש לעיר הזאת מידות ומשקלות, ואנחנו שומעים אחר כך את הקונסולים, על קונסולים בעיר ב-1138, בהתחלה על 12 קונסולים, אחר כך על אספה. העיר הולכת וגדלה, ויחד עם זאת, העיר הולכת ומצטופפת ככל שהיא הופכת להיות יותר ויותר עשירה. יש לה גרמני, יהודי, חוקר גדול בשם דוידזון כתב ספר מאוד מאוד חשוב על ההיסטוריה של פירנצה בסוף המאה ה-19, והוא מספר שבטווח שבתוך החומות עצמן של פירנצה היו במאה ה-12 100 מגדלים של משפחות שכל אחת בנתה לעצמה מגדל. רוב המגדלים האלה לא קיימים היום, אבל היו לא פחות מ-100 מגדלים שהיו בתוך העיר עצמה. העיר הולכת וגדלה, הולכת ומתחזקת, והיא מוקפת, בחומה חדשה. בשנת 1172 היא מוקפת בחומה שכוללת גם איזשהו פובורג מהצד השני, שהיה ברובו ריק, ואת השוליים של העיר. זה 1172. העיר ממשיכה לצמוח אחרי 1172, ונכנסת למאה ה-12 בצורה של החומות שאפשר לקרוא להם מספר 4. מהמחצית השנייה, ראשית המאה ה-13 ואילך, אנחנו יכולים לראות שבשוליים של העיר צומחים כל מיני בניינים שאנחנו יכולים כבר לנחש מהם. מנזרים. שני המנזרים החשובים ביותר הם המנזר הפרנציסקני מספר 6, סנטה קרוצ'ה, והמנזר הדומיניקני מספר 5, סנטה מריה נובלה. יש לנו מנזרים נוספים שנמצאים,
המנזר הקרמליטי, מספר 7 ומנזרים נוספים שנמצאים בעיר. העיר, הגלעין העירוני בעצם מסומן מחדש בסוף המאה ה-12 במנזרים. העיר, עם זאת, העיר ממשיכה לצמוח ומגיעה לשיא כוחה בעצם, מתחילה להגיע לשיא כוחה, באמצע המאה ה-13 ואילך. והיא ממשיכה לצמוח ולקבל את הצורה, את הצורה שלה, ולקראת סוף המאה ה-13, בונה לעצמה העיר שמרגישה שהיא בשיא כוחה, עוד לא אמרנו מי מנהל אותה, אבל זה לא כך משנה כרגע, העיר שמרגישה שהיא בשיא כוחה, בונה לעצמה קו ביצורים חדש, חיצוני, שמבטא את העוצמה ואת הכוח ואת העושר של העיר. קו הביצורים הזה, או קו החומה הזה, הוא קו שעד סוף המאה ה-19 לא התמלא בבניינים. זה אזור עצום שהעיר בנתה אותה בסוף המאה ה-13, מתוך מחשבה שהעיר תלך ותצמח, תלך ותגדל, כפי שהיא צמחה וגדלה בכל השנים הקודמות, והיא בונה חומה אדירה בהשקעה כספית יוצאת דופן. אבל ההשקעה הכספית יוצאת הדופן הזאת לא הייתה מבוססת רק על על החומה. יחד עם החומה, אותו ארכיטקט שמתכנן את החומה, הארכיטקט העירוני שעליו אנחנו עוד נדבר בשיעור הבא, מקים לעיר בעצם שני בניינים סימבוליים שלה. מקימים את הבניין העירייה, את הארמון של המועצה מספר 12, ומקים לה קתדרלה, שהיא כל כך גדולה, שמו של הארכיטקט ארנולפו די קמביו. ארנולפו די קמביו מקים קתדרלה כל כך גדולה, שבמשך יותר מ-100 שנים אחרי מותו, לא הצליחה הקומונה של פירנצה, שגם ספגה באמצע את המגפה השחורה, לא הצליחה לחסות אותו בכיפה. הבניין הזה נשאר פרוץ לשמיים, עד שבא גאון אחר, בונולסקי, שבנה את הכיפה המדהימה שאנחנו מכירים כאן. אז יש לנו כאן אחד רומי, שניים זה המאה העשירית, ראשית המאה ה-11, המאה ה-12, המאה ה-13, גידול יוצא דופן של עיר ששינתה באותה תקופה גם את עולם המסחר ואת העולם העירוני. אבל על זה, ומה שקרה לה במגפה השחורה, ותחייתה לאחר מכן בזמן הרנסנס, על כל אלה אנחנו נדבר בשבוע הבא, באותו מקום ובאותה שעה. יישארו איתנו.